אוקיי, עכשיו לסיפור אחר שמגיע מתוך המערכת שלנו כאן בכנסת ברשת. יניר קוזין העלה את הפוסט הבא לפייסבוק וזכה למעל 5,500 לייקים ומאות שיתופים בדף הפייסבוק של סטטוסים מצייצים. מדובר בכרטיס הזה, כרטיס האסיר של סבא שלו, שהוא ומשפחתו מצאו בביתם לפני מספר שבועות, וכך כותב יניר. זה קרה במהלך המלחמה, כמו שסבתא שלי מכנה את התקופה הזאת, כשסבא שלי חזר לצריף אחרי יום של עבודת פרך. ברגע שניסה להיכנס פנימה, תפס אותו קצין גרמני נאצי וגרר אותו לסוף הצריף, והחל לצרוח עליו, למה לא ניקית את המגירות, יהודי מלוכלך? לך ונקה עכשיו את המגירות. סבי, שהיה עייף ותשוש מיום הפרך שעבר, כותב יניר, ניגש לנקות את המגירה. הוא פתח אותה ובתוכה מצא חפיסת שוקולד וכמה סיגריות. נדם ומאושר מהמזל שנפל עליו במהלך הניקיון, הוא לקח את החפיסה ואת הסיגריות והכניס למכנסיו, בטוח שהדבר קרה במקרה. נגיד שלום עכשיו ליניר קוזין, שלום. שלום. אז זה לא היה במקרה, נכון? זה לא היה במקרה, הוא חשב באותו רגע כמו שקראת שזה היה במקרה, אבל תוך כמה ימים הוא ראה שעוד פעם אותו קצין קורא לו ואומר לו, גש ותנקה מקום אחר, את המגירה ההיא ואת הצריף הזה, ובכל פעם שהיה ניגש לאותו מקום הוא היה מוצא שם איזשהו דבר מזון וכמה סיגריות ואיזה משהו קטן לשתות, והדברים הקטנים האלה בתוך התופת הנוראית ההיא של מחנה הריכוז בוכנוול עזרו לו לעבור את השנה שהוא היה שם, והוא אף פעם לא הספיק להגיד תודה על אותו קצין נאצי, כי כמה ימים לפני ששוחרר המחנה ברחו כל הקצינים הנאצים ונעלו את היהודים בפנים, והוא מעולם לא פגש אותו, הוא לא ידע את שמו, וזה היה החלום שלו, לראות אותו, לנסוע לגרמניה ולומר לו תודה. תשמע, זה פוסט מאוד מרגש, ואני חייב לשאול, אנחנו לדוגמה לא ידענו על הסיפור המשפחתי הזה שלך כאן במערכת, למה החלטת להעלות את זה דווקא לפייסבוק? תראה, רון, כמו שאמרת, כמה שבועות לפני יום השואה מצאנו אני ואימא שלי את הכרטיס הזה, שידענו שהוא קיים, אבל הרבה מאוד שנים לא ראינו אותו, בבית של סבתא שלי, ואימא שלי דיברה איתי לפני יום השואה, אמרה, אולי תעלה את התמונה הזאת, תעלה את המודעות לסיפור של סבא. בהתחלה רציתי להעלות באמת את התמונה, ואז נזכרתי באותו סיפור שסבתא שלי מספרת אותו כבר שנים. אני לא הכרתי את סבא שלי, הוא נפטר 9 שנים לפני שנולדתי, אבל הסיפור על אותו קצין במחנה בוכנוולד תמיד מסופר אצלנו במשפחה, והחלטתי לשתף אותו בלי איזושהי מטרה או סיבה, פשוט לכתוב את זה ביום השואה, והוא באמת הגיע לסטטוסים מצייצים. נראה לי שמאוד הופתעת מהתגובות שקיבלת, נכון? מאוד. ברגע שהסטטוס באמת עלה לסטטוסים מצייצים, התגובות היו קצת מפתיעות. בהתחלה היו באמת אנשים שאמרו שזה מאוד מרגש ונוגע, ואחר כך היו תגובות של אנשים שקצת התעצבנו ממה שכתבתי שם, סבא שלי רצה להודות אותו קצין, כי היו תגובות כמו, בשביל סבא שלך אותו קצין היה מלאך, בשביל יהודים אחרים הוא היה מלאך המוות, או לך לגרמניה ותודה להם גם על ה6 מיליון שנרצחו שם, שאפשר להבין את התגובות האלה, אבל אני שמעתי איזשהו משפט מאוד חכם ביום הזיכרון לשואה וגבורה האחרון, שנאמר שעל כל יהודי שניצל היה מישהו לא יהודי שהציל אותו. ולכן, כמו שאנחנו זוכרים את הניצולים ואת אלה שהושמדו, צריך גם לזכור את האנשים שהצילו אותם. וזה חלק מהסיפור. יפה. יניר, תודה רבה על הסיפור המרגש הזה. אנחנו נגיע לך שוב בהמשך עם קו חוץ. תודה.